אוקיי, בסדר, אנחנו נתחיל. טוב, אני רוצה לקרוא בכמה נקודות. אמרנו שאנחנו נקרא את הסוגיות האלה מהר, ונתעכב פה רק על פרטים מסוימים. כן. באי רבה, דבוריח. זאת אומרת, הדין הזה שחז"ל קבעו, אני בכוונה לא אומר תקנו, אלא קבעו, חז"ל קבעו שאדם שכותב נכסיו לבנו או לאשתו, אז הוא לא התכוון לתת איזה מתנה אלא עשה אפוטרופה, האם זה בשכימרה או בבריא. דווקא בשכימרה ניחא לשתמון מילא, אבל ונמצאת קרחת מכאן ומכאן. כן, ואמר רבי יהודה הנחתום, מעשה ואירה הדבר בבת אחותי קלה, ובא מעשה פני חכמים, אמרו תקרא כתובתה, ותעמוד במתנתה ונמצאת קרחת מכאן ומכאן. אני, היה לי, הלשון הזאת תקרא כתובתה, היה לי קצת קשה. כי לכאורה, למה היא תקרא כתובתה? כל הראשונים וכל הפוסקים, אומרים שזה, כל מה שהיא ויתרה על הכתובה, זה רק על הנכסים של עד עכשיו. אבל אם הוא יקנה נכסים להלאה, אז הנכסים האלה יהיו כן משועבדים לכתובתה. אז למה היא תקרא כתובתה? אז אפשר להגיד בדוחק, למה כתוב שהיא תעמוד על מתנתה. זאת אומרת, הרי לגבי הנכסים שמגענו לאבא, אז גם המתנה טוב. זאת אומרת, יש לה מתנה ויש לה כתובה. נפקמינה בין הכתובה למתנה, זה הנכסים שמזמן הכתובה עד זמן המתנה. אבל לגבי מכאן ולאבא, שניהם טוב. אז לכן השתמשו בלשון הזאת. ככה אפשר היה להגיד. היה לי קצת קשה, כי לשון הרמב״ם, כשהוא מביא את הדין הזה, אז הרמב״ם כותב נכסיו, זה מסדר מתכוון, כל אישה שקנת כל נכסי בעלה במתנה, ידע כתובתה ותיקרא. לפיכך, אם יצא עליו שטר חוב, הלכו כל הנכסים בחובו שקדם המתנה, תישאר היא בלא כלום, ולא תיקח בכתובתה שקדמה החוב. עכשיו, הלשון הזה, איבדה כתובתה ותיקרא, לי היה נראה שהכוונה היא שאולי גם לגבי הנכסים שמכאן עולה הבא, אולי לא. אז יש מקום לחקור. חיפשתי עם מישהו, יכתוב לשון שזה מועיל גם לגבי הנכסים שמכאן עולה הבא. ורק, זאת אומרת, אפשר להסביר שמה שכתוב על לשון שהיא ויתרה על הכתובה לגמרי, כי באמת לא צריך את הכתובה יותר, כי היא תגבה במתנה. אפשר להסביר ככה. אני מתלבט בזה, אבל פשוט כולם בלי יוצא מן כתבו, שידע את כתובתה לגמרי. זאת אומרת, שלגבי הנכסים שמכאן על האבא, היא יכולה לגבות. הלאה. על כל פנים, אז מה רוצה להוכיח מכאן? שהיא זכתה בנכסים? ובמה? אילם, אבל שכימרה, ואמרת לא עשה אל אפוטרופוס, אל עליו בבריא, ורואים שבבריא לא עשה אפוטרופוס. אומרת, מה לא, לא עולם, שכימרה, ורבי רמו כלה בחולו, ורבי נמו כלה באשתו הרוסה ואשתו גרושה, שבהם אנחנו אומרים, שיש מתנה. על כל פנים, מכאן היה ניסיון להוכיח שבמתנה היא זכתה בנכסים, ודחינו את זה. אפשר להעמיד את זה באוקימתא, שמדובר באופן שהיא לא זכתה גם בנכסים.
אם כן, אבל מה מסקנת הגמרא? מה מסקנת הגמרא? לא ברור. האם מסקנת הגמרא שהיא זכתה או לא זכתה? זה לא ברור. אז מה עושים במקרה כזה? מה עושים? פה לא ברור לי עד כמה, אבל יש קצת מחלוקת ראשונים. זאת אומרת, לכאורה יכולות להיות עכשיו שלוש הבנות. הגמרא מסתפקת מה הדין בברים. זאת אומרת, שכימר שכתב את כל נכסיו לאשתו, לא עשה אלא אפוטרופה. זה על דעת המקום, על דעת הקהל, זה מוסכם, זה סוגיה מפורשת, ברור, חוץ מהיוצאים מן הכלל. אבל באופן רגיל, אז הוא כתב לה כל נכסיו, אז הדין הוא שהוא עשה אפוטרופה. מה הדין בברים? האם גם כמה הוא עשה אפוטרופה? ספק. הגמרא מסתפקת, ואין לגמרא מסקנה. אז לכאורה, יכול להיות לשני הכיוונים. אפשר לפרש שיות איזה ספק, אז המוצאים לחברו עליו הראייה? מי כאן המוצאים לחברו עליו הראייה? מי כאן המוצאים לחברו? יש מקום להגיד גם כך וגם כך. אפשר להגיד, אני אמרתי לכם כמה פעמים, חושב שלא פעם, לא פעמיים, שמוחזק זה לא בהכרח האדם שהנכסים בידו, אלא מוחזק זה מי שהוא מסתום מוחזק. הוא מסתום הנכסים בידו. זה ההגדרה של מוחזק. זאת אומרת, מוחזק זה לא בהכרח מי שמחזיק את הנכסים, אלא המוחזק זה מי שמסתום מהדין איתו, שהוא היה זוכה. וכל דבר שבא לשנות מהמוחזק, הוא נקרא המוציא. כי הוא צריך להוכיח לנו שהשתנה משהו, שהדין השתנה. כן? שהדין השתנה. ככה לכאורה, זה מהלך פשוט. אלא מאי? שפה זה לא כל כך פשוט. מכיוון שפה אפשר להסביר את שני הצדדים. אפשר להסביר פה לפי שני הצדדים. ושניהם יהיו צודקים. אפשר להסביר שבעצם היורשים הם המוחזקים. הם אמורים לירש. אלא מאי? יש פה שטר מתנה? נתנו לאישה שטר מתנה? רק מה? שטר מתנה זה לא מתנה, זה אפוטרופסות. אז אפשר להגיד ככה, כשהאישה באה עם השטר הזה, כל עוד אפשר לפרש שהשטר הזה הוא לא מתנה, אז אי אפשר להוציא מהיורשים. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים איך לפרש את השטר הזה. האם השטר הזה מתפרש כמתנה או כאפוטרופסות? אנחנו לא יודעים. והיות ואנחנו לא יודעים, אז מספק אי אפשר להוציא מהיורשים. אבל יכול בעל הדין לבוא ולטעון שזה לא בדיוק ככה. מתי יש לי ספק כאשר אני יודע שבן אחד הוא יורש באופן ודאי, ובן אחר ספק אם הוא יורש, כמו כל הסוגיות ביבמות עם ספק ביבם שבאו לחלוק, ששם יש בן אחד שהוא ודאי יורש, ובן שני שלא ודאי. אני רוצה להדגיש, עקשן גדול, עקשן עוד יותר גדול, היה יכול לטעון שפה בכלל אין חזקות, לא לכאן ולא לכאן. מדוע? כי לא היורשים זכו בירושה, ולא האישה זכתה בכסף. אף אחד. הרי בינתיים הבן אדם הזה הוא כתב משהו. הוא כתב את זה בתור בריא.
הוא כתב את זה בקניין מעכשיו, או מעכשיו לאחר מידה, באופן שקניין בריא מועיל. ומי מוחזק? אף אחד. לא היורשים מוחזקים, ולא האישה מוחזקת. שניהם לא מוחזקים. אז כמדומני שהגר"א מציין לסוגי רמות, שמשם מוכח שיורש תמיד נחשב מוחזק. גם לפני שהמוריש מת, נחשב תמיד היורש למוחזק. למה? מכיוון שכמו שהסברנו, היות והיורש יש לו שם יורש בוודאות, אז הוא יורש את הנכסים באופן מוחלט. כל מישהו אחר, אז הוא נחשב מוציא ממוחזק. אז תבינו, זה באמת, אני קצת גולש לסוגיה שמאוד מאוד, יש, תוספות שואל בכמה מקומות, ובעיקר זה בבוא מציע דף בית עמוד א', ושם יש מחלוקת בין התוספות לרשב"י. האם העובדה שבן אדם מוחזק בחלק מדבר, עושה אותו מוחזק בכל? שניים מוחזים בתלית. זה אומר כולה שלי, זה אומר חציה שלי. אין שם תוספות, זה שאומר כולה שלי, לכאורה, יש לו, מגיע לו ודאי חץ. כלום. אם כן, יש פה ודאי וספק. והרי ביבמות למדנו שאם יש אחד שמגיע לו ודאי ירושה, והשני ספק, אז הוודאי מוחזק בספק לו. תואל תוספות, למה? תואל תוספות, תראה תוספות שהסוגיה ביבמות לא דומה לסוגיה בשניים מוחזים. למה? כי בשניים מוחזים, העובדה שיש לי חץ, היא לא אומר שיש לי עוד חץ. אין קשר. מה שאין כן בירושה, כל יורש, באופן עקרוני, יש לו שם יורש, הוא יורש את כל הנכסים. כל יורש זה שם יורש על הכל, אלא מה? היות ויש עוד יורש ועוד יורש, הם מתחלקים. אבל זה לא נקרא שהוא יורש על חצי או על שליש. שם יורש זה אדם שמגיע לו ירושה. הוא יורש. למה זה התחלקו? אז כשיש לנו ספק אם מישהו יורש או לא יורש, אז זה שיורש בוודאי נקרא מוחזק, וזה שלא יורש נקרא לא מוחזק. לכן האישה פה נקראת ספק, והיורשים נקראים ודאי. זה מהלך אחד של הראשונים, שהם, זה אפשרות אחת להסביר פה את הסוגיה. ואם כן יוצא שבבריא, אנחנו, אם כן יוצא שלמעשה, אנחנו פוסקים שגם בבריא, הדין הוא שעשה אפוטרופה, מכיוון שזה בעיה דלא אי שיטה בגמרא, היות וזה בעיה דלא אי שיטה בגמרא זה ספק, מספק אי אפשר להוציא. ממי אי אפשר להוציא? אי אפשר להוציא מהיורשים, כי היורשים נקראים מוחזקים, והאישה עם השטר, או הבן בא עם השטר, הם רוצים להוציא מהמוחזקים, והם לא יכולים להוציא מהמוחזקים. הלשון בראש ובגיף, הלשון שלהם היא ולא איפשיטה בעיין, ולכולה אבדינה. ולא עשה אלא אפוטרופה. למה זה נקרא כולה? למה זה נקרא כולה? בממון
יש לנו כלל שסופק מומן לכולם. אבל לכאורה זה קצת לא ברור, מה זה סופק מומן לכולם? כולה תמיד שייך לומר שאני פטור, יש פטור. אז שייך להגיד לכולם. או שאני לא נקרא גז, זה שייך להגיד לכולם. אבל מה שייך להגיד, המוצאים מחברו עליו הראייה, שצריך להגיד, הולכים אחרי מורזה, אבל מה שייך פה כולה? מה שייך פה לשון כולה? אז אני רואה מכאן יסוד, שהגדרת כולה בממון, הכוונה היא שמשאירים, איך אומרים? ליבת. תעזוב את זה איך שהוא. זה מוגדר ככולה. כולה מוגדר באופן שאתה לא יכול לחדש איזה חיוב או איזה דין. זה מוגדר כולה. עכשיו, היות והיורשים מוחזקים בממון, ואתה בא להוציא מהם את הממון על ידי השטר, אז הם יכולים להגיד לכולה שהם לא מחויבים לתת את הממון, כי הם הולכים לכולה. והכולה היא שהם לא חייבים לתת את הממון לאישה. זה ההגדרה פה של הכולה. זה מה שיוצא פה. יש פה הערה שצריכה דיון גדול. ברמב״ם הוא גם כותב ככה, הוא לא כותב את כולה, אבל הוא כותב, כן הכותב כל נכסיו לאחד מבניו, בן שעברי בן שעשכין מרע, וכולי, כן. אז כותב פה בהגאות האמוניות, צריך עיון, ברוב בילה אתה, בבוריח, ולא אישי. מה צריך עיון? מה צריך עיון? זה בעיה, זה לא איפשטה. אז מה צריך עיון? הרי הריף כתב אותם המילים, שזה בעיה, זה לא איפשטה, ואבדינן לכולה, ולא מוציאים המון. נו, הרי דרכו של הרמב״ם, זה לא פעם ראשונה, דרכו של הרמב״ם בכל מקום, שיש בעיה בממון ולא איפשטה, או באיסור, ולא איפשטה, והולכים לחומרה או לכולה, שהוא לא כותב שזה בעיה, שזה בעיה. אלא הוא כותב הלכה למעשה, שהדין הזה גם בבריא. אז מה הוא רוצה? מה קשה לו? הוא כותב, הולכים, זה אי בעיה דלא אישתה. נכון, זה בעיה דלא אישתה. ובדרכו של הריב, בדרכו של הרמב״ם, דרכו של הרמב״ם, הריב כן אומר שזה בעיה דלא אישתה, בדרכו של הרמב״ם, שהרבה פעמים, הוא לא כותב שזה בעיה דלא אישתה, הוא כותב את הדין. ומה שיצא הדין למעשה, שאותו הדין נוהג גם בבריא. וזהו. לכאורה, אפשר לדייק מהגאות מהאמניות, שהוא הבין, שזה יות ובדייה דלא איפשטה, אז צריך להועיל בזה תפיסה. כי זה נשאר ספק. אני, כל מה שחיפשתי, לא ראיתי מישהו שכותב שמועיל תפיסה. כן? ראיתי הרבה ראשונים, הרבה, שערכו בגישה של הריף והרמב״ם. שזיות וזה בעיה ולא איפשיטה. הולכים לכולה. וזה רק אפוטרופסות, ולא יותר. זה ראיתי. הרבה מאוד ראשונים. ראיתי גם ראשונים שאמרו הפוך. מרן מר
מהר"ן הוא כותב כך. פירש רש"י, אפילו בנותן להם כל נכסיו לגמרי היום, דהיינו שזה מתנת בריא, מסתפק ברבה, פגיעה ומתנה גמורה, עודין מהפכו בבעל משאבי. ואחרים כתבו, חי גב נאפשיט את כאן נקיין גמור. יש ברבי נין הריחות הזה. וביד הרבה וכותב נכסיו מהיום לאחר מיתה. אומר הרב, ובעיין לא איש את הפרט, דקנו קניין גמור. וכיוון דהלכתה בלא תמה, לא נקטינן מנעלמה דפשיטה בהדיעה. אומר הרן, היות וזה הלכתה בלא תמה, אז איך הגדיר את זה הרמב"ם, מה זה הלכתה בלא תמה? שלא למדים ממנה למקום אחר, דיינו, בוס שטייט שטייט, זהו, מה שכתוב כתוב, לא יותר. אי אפשר להרחיב את זה, כן? אי אפשר להרחיב את זה. מה שכתוב, כתוב. עכשיו, אני הייתי יכול להבין את הסברה של הר"ן, שהאישה כן זכתה במתנה, מכוח שתי סברות נוספות. זאת אומרת, הסברה שאומר הר"ן, וכך גם כותב הריטב"א, לא, הריטב"א כותב אחרת. אני אקדים ואחרי זה נראה את הריטב"א. הריטב"א כותב אחרת. אני אסביר. אנחנו הסברנו מדוע יש צד שהיורשים זוכים. היות ויש לנו ספק, ואבין על לכולה, אנחנו לא יכולים לחייב את היורשים להוציא מהם ממון, מספק. כך אומר הרי, כך אומר הרי מיגש, כך עוסק הרמב״ם ועוד. אבל יש מקום גם להגיד, הפוך שטר מתנה. בפשטס, שטר מתנה זה שטר מתנה. בלי שטיקים, בלי טריקים, כן? שטר מתנה זה שטר מתנה. אלא מאי? אנחנו אומרים שיות ויש פה אומדנה, אז האומדנה מבטלת את השטר מתנה. יפה מאוד. אבל אין פה אומדנה, כי הרי הגמרא מסתפקת מהדין בבריא. אם כן, אין לנו פה ידיעה מבוררת שבאמת יש פה אומדנה, שהבעל לא התכוון לתת לה מתנה, רק לתת את זה בתחת אפוטרופוס. עכשיו, מה הדין בסוף הקומדנה? יש לנו אומדנה מסופקת. יש לנו אומדנה מסופקת. אז מה צריך להיות הדין? לכאורה, אומדנה מסופקת זה כאילו אין אומדנה. כי אומדנה, תבינו טוב, אני רוצה... זה שתבינו, כל אומדנה שמבטלת מעשה קניין שבן אדם עשה, זה צנם דברים. אני אתן לכם דוגמה. אדם עשה מעשה קניין, והיה בליבו תנאי מסוים, או עניין מסוים. אחרי זה הוא בא לקונה, אומר לו, תקשיב, אני לא התכוונתי למכור באופן כזה, או אני לא התכוונתי להתקדש באופן כזה, לקדש אישה באופן כזה, או אני לא התכוונתי לכל מיני דברים שאדם אומר. אז אומרים לו, דבורים שבלב אינם דברים, מה פירוש? עכשיו אני רוצה לשאול, תקשיבו טוב, אדם שקידש אישה, והיה בליבו שהסיבה שהוא מקדש אותה כי הוא חושב שהיא כהנת, מתברר שהיא לא בת כהן. משנה מפורשת, דבורים שבלב, והאישה מקודשת. כלפי שמיה, האישה הזאת מקודשת או לא? הרי הוא יודע בליבו, שאם הוא היה יודע שהיא לא כהנת, הוא לא היה מקדש אותה. רק מה? שאומרים דבורים שבלב, את צריכים לדעת שהיא גם מקודשת כלפי שמיה, כי באותו רגע שבורא העולם קבע שהתורה ניתנת
לפי מה שאנחנו יודעים, ולא לפי מה שבני אדם חושבים, אז זה מה שקובע. אם כן, כל ספק אומדנה, זה כאילו אין אומדנה בכלל. אנחנו מסופקים מה הבן אדם התכוון. האם הוא התכוון לתת למתנה או למידה אפוטרופוס? באותו רגע שאנחנו מסופקים, אז אין לנו אומדנה ודאית. אם אין לנו אומדנה ודאית, אז אי אפשר לבטל מחר, אי אפשר לבטל שטר. יש פה שטר מפורש, שבשטר כתוב שהוא נותן למתנה. אלא מה? יש אומדנה שהוא לא התכוון לזה. עצם העובדה שאין אומדנה ודאית, אז זה עצמו אומר שאין אומדנה. זה סברה אחת, שעל פי היה אפשר להגיד שהאומדנה בטלה כאן, והאישה זכתה במתנה. עוד סברה אפשר להגיד, עוד סברה אפשר להגיד, כן? שזה לא בגלל הלכות אומדנה, אלא שיש לנו שטר, כל ריאותה בשטר, כל ספק בשטר, אז בעל השטר נקרא מורזל. זה עוד אפשרות. והאפשרות השלישי, שהיות וזה מילתא בלא טעמא, זה רק תקנת חכמים, אין לך בו אלא חידושו. מה שחכמים קבעו ומה שחכמים לא קבעו. עכשיו, הר"ן אמר את הסברה השלישית, שאמר, שיות וזה מילתא ולא טעמא, אז הריטב"א אומר משהו אחר. הריטב"א אומר, ביי רבה בבריח, כולה, ולא איפשתה. אם כך, לא אבדינן בעובדה בבריא, אלא מוקמינן. אה, לא, אני קראתי את היד רמה. ראיתי, קראתי את היד רמה. כן, ולי נראה כדברי האומר, מכיוון שיש להם שטר מתנה סתם, הרי הם מוחזקים במתנתם. ועל היורשים הראיה שלא נתכוון אל האפוטרופוס, כיוון שלא נתברר בתלמוד. זאת אומרת, אומר הריטב"א, פה מוחזקים, הם לא בעלי השטר, הם היורשים. פה המוחזקים הם בעלי המתנה. יש להם שטר מתנה ביד. ואתה רוצה לבטל את המתנה, איך אתה יכול לספק לבטל מתנה? אז יש לנו פה שלוש נקודות שמברר. שאלה ראשונה, מי נקרא מוחזק? ועל זה טוען הריטב"א, המוזק, המוזק הוא, המוזק הוא בעל השטר, כי יש לו שטר מתנה ביד. או אתה רוצה לחדש סברה, לבטל את השטר. כשאתה רוצה לחדש סברה, לבטל את השטר, מספק, אתה לא יכול לבטל את השטר, כי יש פה שטר, אי אפשר לבטל שטר, מספק. זה הסברה של הריטב"א. יש פה עוד טענה של הר"ן. כשהר"ן טוען, היות והדין הזה זה מילתא בלא טעמא, דהיינו, כמו שהסברנו, מה הגדר של מילתא בלא טעמא? זה חכמים שאי אפשר ללמוד ממנה למקום אחר. אם כן, אז אי אפשר ללמוד מכאן למקום אחר. אז צריך להיות הדין שמסתום איזה מתנה, אלא אם כן, יש לנו הוכחה אחרת, זה אי אפשר להגיד.
יש טענה שלישית שלא כתובה, לא ראיתי אף אחד מהראשונים שמביא אותה, אבל היא טענה, הרי לכאורה יש פה ספק אם זה אומדנה או לא אומדנה. היות ויש לנו ספק אם זה אומדנה או לא אומדנה. אז כל... אז לגבי הטענה השלישית שהזכרתי עכשיו, שזה ספק אם יש אומדנה או אין אומדנה, צריך לומר ככה, תקשיבו איתה. נכון שהספק בגמרא היה אם זה אומדנה או לא. זה היה הספק בגמרא. אבל אנחנו לא מסתפקים בשאלה הזאת. אנחנו מסתפקים בגמרא. הספק שלנו הוא לא אם זה אומדנה או לא. אף על פי שלכאורה הגמרא אומרת שזה הספק. אבל אנחנו לא מסתפקים בספק. והביאור בזה הוא ככה. הגמרא לא חיפשה הוכחות אם הוא כן יש לו אומדנה או לא. הגמרא חיפשה הוכחות, אז אל קבעו את הכלל. שהכותב, כל נכסיו לאשתו או לבנו, אז הוא עשה אפוטרופה ולא נתן לו את זה מתנה, הגמרא לא שואלת, הגמרא מנסה להוכיח שכך פסקו, אבל הגמרא לא מנסה, לא מחפשים הסבר, אבל ההוכחה, הביאו ראיה, סיפרו סיפור, והשאלה אם הסיפור הזה מדובר בבריא או, או בשכינה. זהו, זה הספק. יוצא אם כן, שאנחנו לא מסתפקים אם זה אומדנה או לא אומדנה, אנחנו לא מסתפקים בזה. אנחנו מסתפקים אם חכמים קבעו שהדין הזה נוהג גם בבריא או לא. אז לכן אנחנו לא יכולים לומר, יש פה ספק אומדנה, זה לא ספק אומדנה, ספק אם חכמים קבעו. ובספק שחכמים קבעו, אז יש לזה דין של בעיה דלא יפשטה. אלא מהי? הבעיה דלא יפשטה, השאלה היא מי כאן נקרא מוזר. בעיה זה לא איש את השאלה מי כאן נקרא מוזק. אומר כל הראשונים, הרבה ראשונים, המוזק, המוזק זה היורשים. כי השטר בא להוציא מהם, להיות ויש לנו ספק בשטר אם הוא מוציא או לא מוציא. בספק כזה אנחנו לא יכולים להוציא ספק. בא ואין לו, הרי פשטות השטר, לשון השטר מורה, שזה מתנה. אתה רוצה לומר שזה לא היה מתנה, אלא פוקוס, איך הראיה לדבר הזה? בלי ראיה, אתה לא יכול לבטל שטר. והר"ן אומר, אנחנו חכמים, מילתא ולא פעמא. אז יותר ממה שמפורש שאי אפשר לעשות. אז הריף והרמב״ם, אז לגבי הטענה של הלכת לא תמה, באמת היא שיש לי תשובה יפה מאוד, בשום מקום, בסוגיה פה, לא ברמב״ם, לא בריף, לא מוזכר הלשון הלכת לא תמה. הם באמת לא קושייה, הגמרא כן אמרה, והם לא אמרו, אז זה קושייה. אבל למעשה, לא הגמרא כאן, ולא הרמב״ם ולא הריף, הזכירו הלכת לא תמה, והם הזכירו את הלשון הלכת לא תמה. הם יודעים להשתמש במילים האלה, והזכירו את זה. אבל לא פה. אז או שנגיד שהם סברו שזה מחלוקת, או שנגיד שהם סברו שאין אף כמין, אבל כל ההסברים שאמרנו. אבל למה יעשה, הם לא השתמשו בסברה הזאת שהסוגיה כאן זה הלכת לדבר. הם לא השתמשו בדבר הזה. אז אם כן, הטענה של הר"ן, לפי שיטתם, יורדת. הם לא השתמשו בטיעון הזה. הם השתמשו בדין הזה שזה אומדנה, ומספק, אז הם טענו שהיורש מוזר, יורשים מוזר. אלא מה הטענה, מה שהרית ואלה, טענה חזקה, שלכאורה, האישה הזאת מוזקת, איך אתה יכול מספק לערער את חזקתה? הרי זה לא יתברר בגלל.
צריכים להגיד שהם אחזו שהיות והיות, וזה בעיה דלא אישיתה, זה לא סתם ספק, אלא זה בעיה דלא אישיתה. אז הם הבינו שיש לנו, שהספק הזה הוא ספק חזק, זאת אומרת לא סתם הסתפקות לגמרא מה הדין בבור. הרי ראינו שלאל, כשהיה ספק עם רבי יוחנן בן ברוקה, אמר את הדין שלו בבורי, שם הם פסקו להפך, שבבורי לא אומרים. אפשר להגיד, זה לא קשה, כי בשני המקרים הלכו לטובת היורשים. בשני המקרים הלכו לטובת היורשים. כן? בשני המקרים הלכו לטובת היורשים, וזה לא כל כך קשה. בשני המקרים הלכו לטובת היורשים. זאת אומרת, שם אמרו שרבי יוחנן בן ברוקה דיבר רק בשביל מרע ולא בבריא כדי להשאיר את היורשים בכוחם, ופה הם אמרו שהכותב כל מחסיו ואשתו זה גם בבריא כדי להשאיר את היורשים בחזקתם. שני המקרים זה אותה מטרה, להשאיר את היורשים בחזקתם. אז צריכים להבין שמה נחלקו פה הריטב"א וכל הראשונים, שהריטב"א טען שכל עוד יש לנו ספק שלא יתברר, כל עוד יש לנו ספק שלא יתברר, אז האישה מוצדקת. והראשונים האחרים אמרו לא, היות ויש לנו ספק. ואנחנו, אז השטר לא מספיק עושה את האישה להיות מוצדקת, כי יש לנו ספק בשטר הזה. יש לנו ספק בשטר הזה, היות ויש לנו ספק בשטר. יש לנו ספק בשטר. יש לנו ספק בשטר. אז השטר לא עושה את האישה להיות מוחזקת. ככה יטענו הראשונים. ויש כאן, כמו שאני חושב ש... אתם מבינים מה שאני אומר, אני חושב ש... אפשר לשמוע פה סברה לכאן או סברה לכאן? אפשר לשמוע את הסברה הזאת, אפשר לשמוע את הסברה הזאת. אפשר לשמוע, היות והספק הוא בגוף השטר, האם כן, זה לא, אז זה לא נקרא שהשטר עושה את האישה להיות מוזקת. ולכן, אז אי אפשר, אין לנו, אי אפשר לחייב את היורשים. ואפשר להגיד, או כמו הלשון שיד רמה, לא עבדינן בעובדה, אתם לא עושים מעשה, משאירים את זה כמו שהוא. ואפשר לפרש שלא. היות ויש פה משטר, משטר פשטות הוא משטר מתנה, אלא מה, אתה רוצה, יהיה ספק בגמרא אם המשטר תופס או לא תופס. אז אי אפשר מכוח ספק בגמרא לחדש. יש מחלוקת, זה, אני אומר משהו שקשור ולא קשור. זה קשור כי זה אותו סברה, אז זה לא, זה דומה או לא דומה. יש מחלוקת בין שמאי, עם אישה, היא צדקתה, זאת אומרת, היה קיני וסתירה, ולפני שהיא הספיקה לשתות, אז הבעל מת. אז יש מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, אם היא גובה כתובה או לא. בית שמאי אומרים שהיא גובה כתובה, מכיוון שהם אומרים שהיא מוחזקת, והבעל רצה לטעון שהיא זינתה והיא הפסידה כתובתה. היא ספק, מגיע לה כתובה. בית הלל אומרים לא, אבל יש לנו ספק ראות ומגיע לה כתובה. הבעל מות, אי אפשר עכשיו להוכיח. אז מספק, היא לא יכולה להוציא. תוספות מקשים, מה זה שונה ממחלוקת רבן גמליאל ורבי יהושע בכתובות? וכשיש ויכוח בין הבעל לאישה, הבעל טוען שזוותה, פתח פתוח מצאתי, היא טוענת, נאנסתי תחתיך, שיש שם מחלוקת
בין רבן גמליאל לרבי יהושע, ואנחנו פוסקים את רבן גמליאל, שהאישה מוחזקת בכתובה. אז התוספות שואלים שני הכיוונים. כאילו, לכאורה יש פה שתי מחלוקות, בין רבן גמליאל לרבי יהושע, ובין רבי בית שמאי בית הלל, וזה לא, ובשתי המחלוקות יש ספרות כאן וכאן. אומר תוספות שזה לא דומה, שתי המחלוקות לא קשורות. כי בית שמאי ובית הלל נחלקו במקום שכבר לאישה מגיע כתובה בוודאות. מגיע לאישה כתובה בוודאות. רק השאלה אם היא הפסידה את זה. אבל זה בית שמאי אומרים שהיא מוחזקת, ובית הלל אומרים שהיות ויש ריותה רגליים לדבר, היא איבדה את חזקתה. אבל במקרה של כתובות זה הפוך. כל הספק אם מגיע לה בכלל כתובה, אולי בכלל לא זכתה בכתובה. אז שם כולם יודעו, רבי יהושע סובר, ששם כולם ידעו שלא מגיע לכתובה, ורבן גמליאל סובר נכון, אבל יש לה חזוקת, לבור, שמגיע לכתובה, אם כן זה לא נקרא שיש ריאותה, להיות זה לא נקרא שיש ריאותה, אז, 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 אז מגיע לכתובה. אם כן יוצא, מה אני מבין שם? אני מבין שם, שכשיש לנו ספק בשטר, אז יש שתי צורות של ספק בשטר. יש ספק חלויס השטר. האם השטר תפס או לא תפס? ובספק הזה, אם השטר תפס או לא מוצק, אז לכאורה מבואה בראשונים, במוראים, בתנאים, שיש צד גדול להגיד שהאישה לא נקראת מוחזקת. כי לא התבדל רבן גמליאל, בגלל סיבות אחרות, בגלל שזה חזקת הגוף פלוס בורי בשמה, אבל מצד העובדה שיש לה שטר ביד, זה לבד לא מספיק. אבל מצד שני, כן? אז אם כן רואים שכשיש לנו ספק בגוף השטר, אז אנחנו לא מחשיבים את, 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 את זה שמחזיק את השטר כמוחזק. רואים שיש סברה כזאת, שכשיש לנו ספק בגוף השטר, אז לא מחזיקים, לא מחשיבים את בעל השטר כמוזר. מאידך גיסא, היינו גם סברה הפוכה, שגם בית הלל וגם בית שמאי יודו שבמקום שאין רגליים לדבר, אין ריאותה, אז בעל השטר נקרא מוזר. אז השאלה היא למה לדמות את זה פה? האם נגיד, היות ויש פה שטר מתנה? זה פשוט שטר מתנה, זה שטר מתנה. אלא מאי? יש לנו אומדנה שמוחקת את השטר מתנה, אבל האומדנה הזאת זה חידוש, זה לא מפורש. אומר הריטב"א, לחדש נגד פשטות הדברים, אין לנו אפשרות. זה מה שהריטב"א אומר. לחדש נגד פשטות הדברים, אין לנו אפשרות. היות ופשטות יש פה שטר מתנה, אתה רוצה לחדש, אי אפשר מכוח סברה שלא התבררה לחדש ריאות בגמרא. מצד שני, אומרים לו, לא, זה בעיה בגמרא, זה כמו רגליים לדבר, זה ספק אמיתי, זה באמת ספק. האם השטר כך או השטר כך? אז מספק אי אפשר לגבות את השטר מתנה. אז אני שומע פה את הסברה לכאן, את הסברה לכאן, איך אומרים? אני מסביר השיטה שהתחילה כך, אני מסביר את השיטה שהתחילה כך. הקושי הגדול הוא מה הגאות מאמינות שאומר. הגאות מאמינות שאומר, שמקשה, הרי זה בעיה, זה לא יפשטה, אז מה הוא רצה שיהיה? הוא רצה שיהיה תפיסה? יכול להיות. האם זה מה שהוא רצה? שיהיה תפיסה? לא יודע, כי אחרת לא מובן, מה הוא רוצה? הוא שואל, צריך ריאות, מה צריך ריאות? אתה צודק, יש בעיה בגמרא. ריאות בבעיה לא יפשיטה, אז אנחנו הולכים אחרי חזקה, מה אתה רוצה? זה מה שהריף אומר, זה הריף אומר, זה המגש אומר, זה התרמה אומר, זה המגילה אומר, זה רשימה ארוכה, ארוכה, כמו הגלות. הראש, כולם אומרים, כולם קדושים, כולם טהורים, כולם רואים. אז או שהוא רצה שטועים תפיסה,
יכול להיות. זה מה שצריך להיות עדים שקוראים תפיסה. כבר דיברנו בעריכות מדוע לא אומרים תפיסה בספר מסוג הזה. כן? או שהוא רצה להגיד שהיא מוזקת, להיות זה בעד הולאיף שאתה, אז היא מוזקת, להיות היא מוזקת, אי אפשר להוציא. אולי זה מה שהוא רצה להגיד. אני לא יודע. טוב, הדברים שדיברנו מובנים? כן, מובן. הדברים מובנים? פיין. כן. איפה סנואו? לא יודע. הוא אמר לי שהוא לא יהיה בשיעור היום. בסדר? טוב, יש לי סיבה, בסדר. אני מתעניין לא בתור ביקורת, אני מתעניין כדי ש... איך אומרים, אני רוצה... חז"ל אומרים, ציון דורש אין לה, מפעל דבי דורש. כן? זאת אומרת, יש עניין להתעניין גם אם זה לא מביא שום תועל. יש עניין להתעניין, אני אפילו שאנחנו רחוקים ואנחנו עומדים דרך מסך הברזל, אבל אני רוצה שנרגיש שאנחנו עדיין קשורים אחד לשני, אנחנו עובדים, ולא... אז אני לכן מתעניין. טוב, הלאה. נמשיך הלאה בגמרא. כן. אומרת הגמרא, למימרא דלא אזיל רב נחמן את האומדנה, ותניא הרי שלח בנו למדינת הים, ושמע שמת בנו, ועמד וכתב כל נכסיו לאחרים, ואחר כך בא בנו מתנתו מתנה. רבי שמעון בן נסי אומר, אין מתנתו מתנה. שהיא לא יודע שבנו קיים, לא כתבה. ואמר רב נחמן, אחר כך רבי שמעון בן נסי, שאני אתם דנפו. אז אנחנו הסברנו, ואני חוזר על דברים, כי זה חשוב, שזה פשוט, שיש שני סוגי אומדנות. זה לכאורה, אין חולק שיש אומדנות שהולכים אחריהם. זה בכל מקום. החידוש הוא שגם כשאומדנה סותרת מעשה, כל אומדנה מפרשת מעשה, מפרשת דיבור, אבל יש אומדנות שסותרות דיבור וסותרות מעשה, זה צריכים להגיע פה לחידוש שלא כולם סוברים שהולכים בהם אחרי אומדנה. דיברנו על זה אתמול בסוגיה הזאת בכתובות, שם הגמרא בעמוד ב' מביאה שאולי זה מחלוקת רב ושמואל אם הולכים אחרי אומדנה, ושם זה קשה מאוד, כי במתנת שכיבנרא לכולי עלמא הולכים אחרי אומדנה. רק, אז אם כן, כל המחלוקת שם רק מזה אומדנה כזאת, אומדנה כזאת, אז כותב שם רש"י בסוף, למה הגמרא אומרת רק על רב שהולכים אחרי אומדנה? למה הגמרא לא אומרת את זה על כולם? הרי כולם שם הסוברים שהולכים אחרי אומדנה. אז אומר שם רש"י לשון. אתמול דיברנו על הגט, שלמה זה נקרא, למה זה חידוש שהולכים שם אחרי אומדנה. אומר פה רש"י בשיטת רב, ושמינן דרב על בתר אומדנה אזיל, שעומד לדעתו של זה, ואף על פי שלא פירש, מפיק רב ממונה בהכי. זאת אומרת, מה ששמואל הולך אחרי אומדנות, זה לא ראייה, מכיוון ששמואל לא הוציא ממון על ידי האומדנה שלו. אבל רב שהוציא ממון על ידי האומדנה שלו, זה נקרא שהוא סומך על האומדנה. אז רואים אם כן, שיש שתי דרגות באומדנה. יש דרגה באומדנה שזה מפרש מה שהבן אדם עושה, ויש דרגה באומדנה שמוציאים ממון על זה, ומבטלים את מה שהבן אדם עשה. זו דרגה יותר גבוהה של אומדנה. ולכן פה זה נקרא אומדנה יותר חזקה. אז מה השאלה? השאלה אצלנו, שלכאורה, אם נלך אחרי אומדנה, אז היא לא מחלה על הכתובה. זוהי שאלת הגמרא. אני אקרא את זה ברש"י. מתמינן דרב נחמן לא עזר באומדנה,
מעומד הדעת יש לנו לומר שלא מחלה שיבוד הנכסים בשביל המתנה. זאת אומרת, פה זה קצת בעיה. מה קרה כאן? מה המקרה שקרה? הבעל נתן לאשתו שטר מתנה, כן? ובשטר מתנה הזה, השטר מתנה הזה, היא ויתרה על כתובתה. למה היא ויתרה על כתובתה? למה היא ויתרה על כתובתה? יש אומדנה, שהיא מחלה על כתובתה, נכון? זו אומדנה. זה אומדנה. ובאומדנה הזאת, היא מחלה על כתובתה. יש לנו אומדנה הפוכה, שהיא לא מחלה. אז יש אומדנה שהיא מחלה, ויש אומדנה שהיא לא מחלה. אז יש לנו שאלה, יש פה אומדנה מול אומדנה. למה האומדנה הזאת היא יותר אומדנה מהאומדנה השנייה? כל אישה שקנתה כל נכסי בעלה במתנה, איבדה כתובתה ותיקרה. למה? למה? אומדנה, שהוא נתן לה את זה בתור הכתובה, אם הוא נתן לה את כל הנכסים, אז היא ויתרה על הכתובה. יפה מאוד, זה אומדנה. עכשיו, מה קורה אם יש בעל חוב? אז היא מפסידה. למה היא מפסידה? כי היא ויתרה על הכל. לא, נגיד שיש אומדנה שהיא לא ויתרה, אני לא מבין, הרי היא ויתרה. יש אומדנה שהיא ויתרה ויש אומדנה שהיא לא ויתרה. למה זה אומדנה וזה לא אומדנה? מה ההבדל? אתם קולטים מה שאני שואל? שאלה היא פסוק, אדם בא לאשתו, אומר לה, אני כותב עכשיו שטר, נותן לך את כל הנכסים שלי. למה הוא עושה את זה? תשובה היא, מגיע לך כתובה, מגיע לך זה, מגיע לך זה, אני רוצה לגמור את החשבון יפה, קחי את כל הנכסים, כל הרכושים שלך, גמרנו. עכשיו, זה לא הגיוני שאם אני נותן לאשתי את כל רכושי שאני חייב בכתובה, מה זה כתובה? כתובה זה אופן מסוים שהבעל כאילו נותן לאשתו חלק יש הרמה מגדיר את הכתובה כסחירות. הרמה מגדיר כתובה כסחירות. כן? אני צריך לשלם לאישה בזה שאשתי היום מסתום, כשאתם תהיו חבייס כמרים שם והיו, אז אתם תגידו שזה צורה של חלוקת רכוש. כן? זה לא יפה להגיד, זכירות. חלוקת רכוש. בסדר. אבל זה ברור שכשהבעל נותן לשתות את כל נכסיו, אין היגיון שהוא צריך לתת לאחרי זה גם כתובה. בסדר, אז היא ויתרה על הכתובה בזה שנתן את כל נכסיו, אז הכתובה נמחקה. עכשיו התברר שקנתה חתול בשק. הוא זייבא את הנכסים שלו למישהו, עכשיו יוצא שהיא הפסידה. אז יש אומדנה שהיא לא מחלה, יפה מאוד, אבל גם מה שהיא מחלה קודם זה האומדנה. הכל זה אומדנה, אומדנה בהתחלה, אומדנה בסוף. אז מדוע האומדנה הראשונה זה נקרא שהולכים אחרי אומדנה. והאומדנה השנייה זה נקרא שלא הולכים אחרי אומדנה.
צריכים לומר שהאומדנה הראשונה זה הוכחה מתוך המעשה. כשאדם נותן לאישה את כל נכסיו כדי שתוותר על תביעת הכתובה, אז זה מוכח מתוך הפעולה שהיא הסכימה לקבל את כל הנכסים במקום כתובה. האומדנה הזאת לא סותרת שום דבר. אבל כשמתברר בסוף שזה החתול בשק, זאת אומרת, לא שהוא רימה אותה. אם הוא רימה אותה, אז בשכונו כתוב שזה לא טוב. אבל הוא לא רימה אותה, באמת, בתום לב, חשב שזה הוא עושה לה טובה. כן? אבל אם בסוף מתברר שיש חוב, אז יש אומדנה דת שהיא לא מחלה. אתם זוכרים, הסברנו, יש באומדנה דת, יש כמה סוגים. יש אומדנה דת שזה פירוש הפעולה, ויש אומדנה דת. שאני היה חינם מבטא אומדנה הזה רב מאחמן, וכאמרתי קרא כתובתה, דמיכלה באחמתנה, משום דתי פוקלה, והיא נהנה וחשובה גם בבעלה, ושום אחי כתב לה כל נכסיו, ובאי הנאה מחלה שיבוד כתובתה. ואמרה, יעתי בהלכו ותריף לי, נכסה לא חיישי. ככה, וזה הרמב"ם מביא את זה להלכה. שאומדן דעת ההוא, שבהנאה שבאה לה, בשמועה זו שכתב לה כל נכסיו, איבדה כל זכות שיש לה בנכסים חוץ ממתנה זו. זאת אומרת, יש אומדן דעת, שבזה שהיא, תמורת זה, היא הסכימה לוותר על הכל. טוב? כן. נמשיך הלאה. תנן אתה. כותב נכסיו לבניו וכתב לאשתו קרקע כלשהו. איבדה כתובתה. שואל את הגמרא, משום וכתב לקרקע כלשהו איבדה כתובתה? המערב במזכן להן על ידה. זאת אומרת, היות והיא הסכימה לשתף פעולה, היא הסכימה להיות זו שעושה את הקניין, אז היא התרצתה בזה. שמואל אמר, במחלק לפני. היא שותקת. שמואל כאילו הולך שלב אחד הלאה. רב לא מסתפק בשתיקה לבד. רב לא מסתפק בזה שהיא תשתוק. כיוון שהיא יכולה להגיד, אני שותקת, כי מה אכפת לי, שיגיד מה שהוא רוצה, שיצעק, שיעשה מה שהוא רוצה, למה אני צריכה להרגיז אותו? אבל רבי יוסף בר חנינא אמר ואומר לה, תלי קרקע זו בכתובתך, ומכולי כתובה שנוקה. זאת אומרת, אף על פי שבדרך כלל לא היינו מסתפקים באיזה גילוי דעת של מחילה, פה אנחנו לא מסתפקים. עכשיו, יש פה לא ברור בדיוק, זאת אומרת, אם החלה, לכאורה, זה שהסכימה למה שהוא עושה, זה מחלה על הכתובה. עכשיו, בגמרא לקמן אנחנו נראה שמה שהיא מחלה זה רק באופן שהיא הפסידה לגמרי.
באופן שהיא הפסידה לגמרי. אז אנחנו אומרים שהיא מחלה. אבל אם היא לא הפסידה לגמרי, כמו למשל, בסוגיה שמה, ונקרא לכמה, בסוף העמוד, אהודה אמר לטילטה לברת, וטילטה לברת, וטילטה לאיתה. זאת אומרת, הוא חילק את נכסיו שליש לבת, שליש לבת, שליש לאישה. שכיב אחד מבנתה, ומתה אחת מהבנות, סבא הפאפ אל המם, הלא שק לה לטילטה. זאת אומרת, האישה יכולה לגבות את הכתובה מהבת שמתה. כי הבת שמתה, כאילו זה חוזר, זאת אומרת ככה, אדם היה לו שלושה חלקים, אדם חלק לאישה אחת, חלק לאישה אחת וחלק לאשתו. עכשיו, בת אחת מתה, אז החלק שלה חוזר להיות שייך לבעל, שהוא מת כבר, אבל זה חוזר להיות שייך לו. עכשיו שזה חוזר להיות שייך לו, עכשיו שזה חוזר להיות שייך לו, אז היא יכולה לגבות מזה כתובה. אמר קנה, אילו הדר קני, מי לא שקלה? מכיוון דילו הדר קני, שקלה, אשתנה משקלה. אז היא יכולה לקחת, כי היא מחלה רק את הנכסים הקודמים, אבל נכסים חדשים היא יכולה לקחת. טוב? אחרי זה אומרת הגמרא, הוא בפלגין נכסה בשיר חד דיקלה. סבר ברבין למי מלאית לאחד דיקלה, אמר לה, אילאית לאחד דיקלה, אל עמיגו דנחת דיקלה, נח לכל הנכסה. מה כתוב פה? כתוב פה שאם המחילה שלה לא הייתה גמורה, דיינו, היה איזה דקל אחד, שהוא לא כלל בנכסים שהוא חילה. ובדקל הזה, היא כן יכולה לגבות כתובה, אז היא כבר יכולה לגבות מכל הנכסים. עכשיו, מה הסברה שאומרת מאחורי זה? שרק אם היא מחלה לגמרי, אנחנו רואים שהיא ויתרה על זכות הכתובה שלה, ולא מגיע לה עכשיו כתובה מהנכסים האלה, אלא אם כן יתחדשו נכסים חדשים. אבל מהנכסים האלה היא מחלה. אבל אם היא לא מחלה על כל הנכסים, אז היא לא מחלה בכלל. אני לא יודע, אני בסברה הייתי אומר הפוך. אם האישה הזאת רואה שהיא הולכת להפסיד את הכל, היא בכל זאת, אז היא לא מוכנה למחול. אבל אם נשאר לה משהו, יש יותר סברה שתהיה מוכנה למחול. אבל בגמרא מבואר הפוך. אם היא עומדת להפסיד את הכל והיא מסכימה, אז היא מחלה. אבל אם היא לא מחלה, כי עובדה שהיא יכולה לגבות ממשהו, אם כן, אין לנו עומדת ברור שהיא מחלה, כי עובדה שהיא יכולה לגבות מהדקת, ממה שהבעל השאיר. באותו רגע שאין לנו עומדת דעת גמור של מחילה, אז אין מחילה בכלל. זה לא שאנחנו אומרים שמה שמחלה, מחלה, מה שלא מחלה, לא מחלה. באותו רגע שאין כאן מחילה גמורה, אין כאן מחילה בכלל. והסברה היא ככה, כי המחילה, אנחנו רק מפרשים את ההתנהגות שלה כמחילה. כשאדם לא מוכל במפורש, אנחנו מפרשים את ההתנהגות שלו כמחילה, צריך שזה יהיה ברור בלי שום שיעור. כן? ולכן, אם היא מחלה על כל הנכסים, אז אנחנו אומרים בסדר, אז היא מחלה על כל הנכסים. אבל אם היא לא מחלה על כל הנכסים, אז אפילו שהיא על כל הנכסים, אנחנו אומרים שבאותו רגע, שאין לנו כאן אומדן דעת שהיא מחלה על תביעת הכתובה שלה, אנחנו כבר לא יודעים מה היא כן מחלה, מה היא לא מחלה, ואז אין כאן מחילה בכלל. כי המחילה צריכה להיות מוכחת. כן? המחילה צריכה להיות מבוהרת. מדבר הרשב"ם, אפשר להסיק שהוא סבור שזה יותר טכנית ופחות עקרונית? אני לא מבין את המילים. כאילו, הרשב"ם מסביר שיש כאן, כאילו, צד לומר שהיא
סברה שהיא תשתוק, ואז אחרי שהיא תגבה את הדלק על זה, אז היא תתבע. אז זה לא... מדבריו נראה שזה לא מבנה ש... שכל זמן שזה לא מכילה, זה לא מכילה. דבר, כן, הרעיון הוא אחד. היות והשתיקה שלה, זה לא... הרי לכאורה, מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון בדבריו? מה אז מה אומר? מה אומר? היא תתבע קודם את הדקל, אחרי זה תתבע את השתם. הרי היא לא טיפשה, יודעת שהדקל הזה לא יחסה את הכתובה. אלא ביור הוא ברגע שלא היה כאן סילוק גמור. ברגע שלא הייתה כאן מכילה גמורה, אז השתיקה שלה כבר לא מהווה הוכחה למכילה, וברגע שזה לא מהווה הוכחה למכילה, זה כבר לא מהווה הוכחה. אז גמרנו, אז אין כאן מכילה. לא יכולים להגיד על זה כן, על זה לא. כי מה שהיא שתקה, ברגע שמה שהיא שתקה זה לא מכילה, אז זה כלום. ככה, זה מה שיוצא כאן. כי אחרת הדברים של הרזמן דחוקים מאוד. מה פה שהיא חשבה שאני בא קודם את זה, אחרי זה את השאר. כן? זאת אומרת, היא לא הסתלקה לגמרי, מתביעה. אין פה סילוק גמור מתביעה. כן? אבל היא יודעת הרי שזה לא יחסה את הכל הדקל הזה. אבל ברגע שיש לנו הסבר שלא מחלה, זה כבר... טוב, בסדר. מחר אנחנו נגיע, אני מקווה, למשנה. בסדר. טוב. בסדר.